הגוף יודע שיש לו דלת לצאת, דלת לדחוף את המתח החוצה, וכל פעם הוא שולח גל מתח חדש שיצא, ואנחנו שואפות ונושפות את המתח החוצה. אור ואהבה, זה הריפוי למתח, אור ואהבה, ריפוי למתח, לנשום אור ואהבה עליונה, נשימה, המתח מצטבר, מצטבר, לנשום, breathing and take it out. בגרון, throat, oh, like